אהלן, שלום לכולם, כאן יריב פז. היום הייתי רוצה לדבר איתכם, יותר נכון, לבקש מכם, בבקשה, תפסיקו לקנות בתים זולים. תפסיקו, או שלפחות תהיו מודעים למה שאתם קונים. למה? כי בואו ננסה רגע להבין. אתם קונים בית ב-$30,000 נניח. אני רואה הרבה פעמים בפורומים שאנשים כותבים, יש בית ב-$30,000, מה דעתכם? כולם מתייחסים לאיזה יופי המחיר זול. אז קודם כל אפשר להביא גם בתים בדולר. אז בואו לא נתלהב מהמחיר. יותר נבין מה אנחנו קונים. ברגע שקונים בית ב-$30,000, אנחנו הרי מצפים להכניס כסף מסחירות. עכשיו, בפני הדייר שלכם, שלנו, עומדות בעצם שתי אופציות. האופציה הראשונה זה לזכור את הדירה, סביר להניח שאת הבית הוא יוזכר בסביבות $700, משהו כזה, או לקנות. כדי שאמריקאי יקנה את הבית ששווה $30,000, הוא צריך בסך הכל 5%, 5-10%. זאת אומרת שאנחנו מדברים שהוא צריך להעמיד עון עצמי של משהו בסביבות 1,500 עד $3,000. והוא לא עושה את זה. למה הוא לא עושה את זה? פשוט מאוד. או שאין לו 1,500-$3,000, או שיש לו, אבל הבנק לא רוצה לתת לו את $27,000 הנוספים. מה זה אומר עליו? מה זה אומר עליו? איך אפשר לבנות עליו על פנסיה? הבנק לא מוכן לתת לו את הכסף. אז אתם מוכנים? אני לא אומר שבתים זולים זה דבר לא טוב. אני בעצמי בעלים של לא מעט בתים זולים כאלה. אבל לפחות אני מודע לזה. אני מודע לסיכון. ואני יודע שיש סיכוי יותר מסביר שהוא לא ישלם שכירות. ויש סיכוי יותר מסביר שנצטרך לעשות לו אביקשן. ויש סיכוי יותר מסביר שאם הוא יישאר עתום תקופת השכירות, הוא גם יעבוד. כי אלו אנשים לא יציבים. לא במקום העבודה שלהם, לא בבית שהם גרים, וכמעט לא בשום דבר בחיים שלהם. זאת אומרת, שבפעם הבאה שמציעים לכם בית ב-$30,000 או 40, או כל מיני מספרים מצחיקים כאלה, תנסו לחשוב מי יהיה הדייר שלכם. ואל תתפלו, בואו, כולנו לא נתפלא, אם ההשקעה הזאת היא לא תצליח. או יכול להיות אולי שהיא כן תצליח, אבל הסיכון פה הוא רב. זה בערך, אני אוהב להגיד למשקיעים שזה בערך כמו לקנות ביטקוין. אל תתפלו אם אתם קונים ביטקוין, ופתאום הערך שלו יורד ב-30-40%. אז אותו דבר פה. בתים זולים, סיכון גבוה. שיש לי בעיה עם זה, רק בואו נהיה מודעים לזה, ולא נבוא בתלונות לאף אחד אם ההשקעה הזאת לא תצליח, או אם יהיו הרבה תיקונים וקלקולים בבית, או אם הדייר נצטרך לעשות לו אביקשן. אנחנו נשתמע בסרטון הבא.